שלום, אורות, כף ג' טבת, עוד 3 שבועות, לא ישיר. אורות קוף יוד אלף שליש האחרון ואותו העוז האלוקי המרהיב השורה באומה בכללה שהוא מתבלט על ידי מילוי כוחו האלוקי בכל רגשות לבבה בנטיותיה הפוליטיות בקוממיותה הפנימית ובהתפשטותה הגיאוגרפית הוא מתעלה מאליו לתמצית המוסר הפנימי הרבה יותר מכל מה שתוכל לתן כל השקפה פרטית עמומה של חיי הפרט שאחרי מיטת הבשר. אנחנו דנים כאן על הירידה בגלות מהאידאה האלוקית לאידאה הדתית. האידאה הדתית זה קדושת הפרט, צדקות הפרט, מצוות של הפרט ומטרה של הפרט. מהי המטרה של הפרט? עולם הבא. כי העולם הזה הוא עולם קשה, גם מבחינה גשמית, גם מבחינה רוחנית, הוא פרוזדור. בעולם הבא הוא תחקתי. הידה אלוקית זה רוממות כל האומה. המלכות, הצבא, הארץ, המדינה, הכהונה, המקדש, הנבואה, הסנהדרין וכו'. קושיה. אבל גם הפרט הוא חשוב. אז מה? הזנחנו את הפרט? תשובה לא. הפרט נכלל בכלל לאלה לאלה מאשר אם היה לבדו. אנשים שלא למדו את הרב קוק ורק ניזונים משמועות אומרים הרב קוק זה הכלל, זה לא הפרט. ואני רוצה הפרט, ולכן אני אלמד ספרי חסידות שמדברים על הפרט. אבל הרב קוק לא אומר הכלל ולא הפרט. הרב קוק אומר הכלל והפרט מתוך הכלל. והפרט מתוך הכלל הוא לאלה לאלה מאשר הפרט לבדו. החייל בתוך צבא שלם
הוא שווה פי 100, פי 1,000, מאשר אותו חייל בבודדת. אז הרב קוק זה לא הכלל. גם אי אפשר לומר, זה הפרט והכלל. שני דברים. שני נושאים חשובים. לא. זה הכלל, וזה הפרט מתוך הכלל. אמנם הכלל בימינו הוא חצי מתוקן, חצי לא מתוקן. מצד אחד מדינת ישראל זה קידוש השם, מצד אחד זה חילול השם. מעורבב, אור וחושך. אז מה עושים? צריך להיות קשור לכלל, אבל בזהירות, בביקורתיות. גם דוד המלך, פעם, פעמיים, שלוש, עשה טעויות בהנהגת המדינה. וסירבו פקודה וצדקו. גם אז צריך ביקורת, אבל זה נדיר. טעויות דוד המלך נדירות. טעות נדירה קורה לו כל אחד. אין אדם צדיק בארץ אשר עשה טוב לא יחטא. אבל מדינת ישראל היום זה ערבוב של קידוש השם וחילול השם. אז אפשר לומר, כיוון שיש חילול השם, עיקר חילול השם זה המשפט והחינוך, אז אנחנו לא רוצים לקחת את הקידוש השם. נפסיד את הקידוש השם בגלל החילול השם. אפשר גם לומר, לא, ניקח את הקידוש השם ונבלע את החילול השם. זה המחיר. ואנחנו אומרים לא, צריך לקחת, העיקר זה הקידוש השם. לא, אנחנו אוהבים את המדינה, אבל לא להירדם בשמירה. ודברים שהם חילול השם לא נקבל. זה סוגריים לגבי המדינה הזאת. אבל הידיעה האלוקית זה מלכות שהיא לילה לילה בקודש, והפרט מתרומם בה בצורה יותר ברורה לאין ארוך וחזקה מאשר עבודת השם של הפרט. הפרט מתוך הכלל, החייל מתוך הגדוד, וגם המטרה. בשביל מה הפרט עובד את השם? אמרנו, בשביל עולם הבא. לא אמרתי שאני עושה בשביל העולם הבא, לא לשמה. אבל ההסבר של עולמנו הבעייתי, התירוץ, זה העולם הבא. ספר מסילת ישרים בהתחלה, ספר קהלת. אדם נמצא בעולם, מסובב קשיים ומשברים, ספר קהלת. אז נחפש פתרונות. פתרון א', ב', ג', כל הפתרונות סולעים. הם טובים, אבל הם לא שלמים. אז מה אתה מציע? עולם הבא. בעולם הזה נשרוד כמה שנוכל.
גם באופן חומרי, גם באופן רוחני, אבל הפתרון, התירוץ של הקושייה, זה למעלה מן השמש. זה ספר קהלת. אבל כשאנחנו מדברים על הידיעה האלוקית, הפתרון הוא פה. העולם הבא הוא פה. פה זה עולם הבא. פה זה והתהלכתי בתוככם. פה. לא שאנחנו הולכים אחר כך אל עולם הבא, שלא ברור מה זה. אי אפשר לדעת. אף אחד לא היה. חכמים מתארים, זה משלים. צדיקים יושבים בתורתם בראשיהם ונהנים מזיו השכינה. ואיזה יושבים? הרי אין גוף, זה אתה יושב. זה משל, אומר הרמב"ם. מה זה התורתם בראשיהם? אין גוף, אז אין ראש, אז אין התרה. זה משל. אז מה זה באמת? אני לא יודע, זה מעורפל. אבל הידיעה האלוקית זה עולם הבא פה. זה שיר השירים. זה חתונה בינינו ובין ריבונו של עולם. אני לא צריך שתגיד לי כדאי לך לעבוד את השם, יש לזה מטרה, עולם הבא. אני כבר פה בעולם הבא. אני פה בגן עדן. כלומר, העולם הבא שלי הפרטי, הוא לא נמחק. הוא אדרבה, פי מיליון. פה. רגע, ומה יקרה לאדם אחרי שהוא ימות? שאלה טובה. אבל גם התשובה פשוטה. כמו שפה טוב לי עם הגוף, יהיה טוב לי בלי הגוף. מה זה משנה עם גוף בלי גוף? נכנס לעולם הבא, שלט, אנא לתלות את הגוף לוו. עם שם. ומצחת המתים, גם איפה הגוף שלי, זה. קצת מצ'וקמק. לא, לכבוד מצחת המתים, הוא מקבל, איך קוראים לזה? שיר. שדרוג. שדרוג, שדרוג. קמים במומיהם ומתרפים. בלי משקפיים, וכן הלאה. טוב. זה לא דבר מטריד. פה זה גן עדן, שם זה גן עדן. סוג אחר של גן עדן. גן עדן בלי גוף, גן עדן עם גוף. זה לא עקרוני. עבודת השם עם גוף, עבודת השם בלי גוף. אם כן, אותו העוז. האלוקי המרחיב, עוצמה אלוקית, אור אלוקי אדיר, בזמן שלטון הידיעה האלוקית, השורה באומה בכללה, ומתוך כך על הפרט כמובן, שהוא מתבלט על ידי מילוי כוחו האלוקי של העוז, בכל רגשות לבבה. כל מלא רגשות אלוקים עצומים אדירים, כמו שרואים בשיר השירים, שירה עצומה, בנטיותיה הפוליטיות, בפוליטיקה, כמו המלך המשיח,
בקוממיות הפנימית, עוצמה הפנימית של המדינה, מקדש, כהונה, סנהדרין, ובהתפשטות הגיאוגרפית, ארץ ישראל, מצוות יישוב הארץ, בניין הארץ, אותו העוז, הוא מתעלם מאליו בתמצית המוסר הפנימי, המוסר הפנימי של הפרט, מתעלה, העוז הפנימי מתעלה במוסר הפנימי, האור הגדול הכללי גם מתעלה בתוך ההדרכה של הפרט, לאלה לאלה. הרבה יותר מכל מה שתוכל ליתן כל השקפה פרטית עמומה של חיי הפרט. עולם הבא זה עמום של הפרט. אני לא יודע מה זה. אמרנו תיאורים, זה משלים. זה עמום. אבל אנחנו יודעים שהעמום הזה קיים. הוא חייב להיות קיים. אם לא, העולם הזה זה עוול. סובלים, סובלים, ובשביל מה? מה חטאנו, מה פשענו? אנחנו רעבים, אנחנו במחנות השמדה, מה אנחנו? צריך פיצוי, נכון? איך הפיצוי, אני לא יודע, זה עמום. אבל בטוח שיש. אבל זה עמום, שחרים מתת הבשר. כשבית הבשר, אז יש עולם הבא, ואני לא יודע מה זה בדיוק, זה עמום. אבל עכשיו, עם הידי האלוקית, זה לא עמום. אני חי פה, בעולם הבא, בגן עדן. ושיר השירים אשר לשלמה. אין העין ויתר החושים שורשי שאיפת מושכלות סולדים שם לסמנם באופן גלוי ומבורר שאוכל להופיע נהרה עצומה בדוגמתה של אותה אורה אלוקית המוחשת בכל עוז חיי הלאומיות הכללית וכל נכסי המוחשים והרוחניים בבליטה חריפה המרוממת את הרוח וממלא אותו חיים. אין העין ויתר החושים במצב של ידי הדתית שמדברים על העולם הבא. אבל העין לא יודעת מה זה. צדיקים יושבים בתחותם בראשם. משל, הרי אין גוף. אני לא יודע מה יש לי, אף אחד לא. העין לא ראתה. כל הנביאים לא נתאמרו אלא לימות המשיח, אבל עתיד לבוא, עין לא ראתה אלוקים זולתך יעשה למך כאילו. וגם יתר החושים, שמיעה, ריח, איזה ריח יש בעולם הבא. ריח נפלא, כן, מה זה אומר? יתר החושים, שורשי שאיבת מושכלות. זה ביטוי בהקדמת ספר אמונות ודעות של רבי סעדיה גאון.
עמוד קוף באלף, טור אלף, שורה אחרונה. שורשי שאיבת המושכלות, עיין האמונות בדעות, הגדרה. מה זה מושכלות? מושגים. יש לי מושגים, יש לי מחשבות. מאיפה אני יודע? מאיפה אני יודע שזה אמת? מאיפה אני יודע ששתיים ושתיים זה ארבע? מאיפה אני יודע שאם זמים זרע הוא צומח? כי ראיתי. ראיתי בעיניי. ממה שאני רואה, שומע, מריח וכולו, אני גוזר רעיונות. השורש של כל מה שאתה יודע זה ההתבוננות במציאות. זה מחלוקת ישנה. אצל הפילוסופים. הרעיונות הפילוסופיים. מה זה רעיונות פילוסופיים? מה זה עולם? מה זה אדם? מה זה השם? מה זה טוב? מה זה רע? בשביל מה חיים? מה זה עושר? האם זה רעיונות שככה נופלים על האדם? מן המוכן? ממרומים, או זה הפילוסוף אפלטון, אידאות, או זה דברים שאני מסתכל וגוזר מהמציאות. אמפיריסטים, ניסיוניסטים, רציונליסטים, שכל, מנתח, זה, או אמפיריסטים מן המציאות. כמובן, זה נושא מורכב, והאמת באמצע. אי אפשר תמיד לשאוב מן המציאות, כי המציאות שאתה רואה אותה היא חלקית. אתה לא מכיר את כל המציאות. אולי יתגלה משהו במציאות וזה ישנה דעתך. ברבור הוא לבן, נזכרנו פעם פעמיים. איך אתה יודע? ראיתי אלפי ברבורים הם לבנים. מן הפרט אל הכלל, מהרבה פרטים. עד שהגיעו לאוסטרליה, גילו ברבורים שחורים. אתה רואה שאתה לא יכול לשאוב מהחושים. אתה צריך מופשט, תיאורטי, דיון. בוודאי שהתיאוריה האמיתית היא אידאות, מחשבות מוחלטות שזורמות מן השמיים אל האדם. אבל אנחנו מודים שמה שאתה רואה בחוש זה הרבה יותר ברור ממה שאתה מוכיח תיאורטית. לפעמים אתה שומע תיאוריות ואתה אומר, אני לא יודע על מה אתה מדבר. אנחנו אומרים, זה יפה מאוד בתיאוריות, בתיאוריה, אני לא יודע מה אתה מדבר, אני לא קולט. מופשט מה שאני רואה, אני רואה. ברור.
הוא רוצה לדבר על עולם ברור. עולם ברור לאדם. קודם הוא דיבר על עולם לא ברור. מה היה כתוב? השקפה פרטית עמומה. אבל החושים זה לא עמום. אני רואה כיסא, אני רואה שולחן, מה עמום? עולם הבא של הפרט לא ראיתי. עולם הבא של הכלל ראיתי. זה המדינה של שלמה. זה המדינה של המשיח. לכן אין העין ויתר החושים שורשי שאיפת המושכלות, שולטים שם, איפה שם? בידי הדתית. לסמנם באופן גלוי ומבורר. זה עמום. שיוכל להופיע נהרה עצומה. אור גדול. העולם הבא של הפרט בגלות הוא לא אור גדול, הוא אור קטן. גם אור קטן זה טוב, אבל אפשר לדמות את זה לאור גדול שאני ראיתי. בדוגמתה של אותה האורה האלוקית המוחשת בכל עוז חיי הלאומיות הכללית. במערכות, במדינה, שהכל מתנהל על פי דבר השם. יש לך נביאים שמסתובבים, יש לך בית מקדש, יש לך כהנים, יש לך סנהדרין, יש לך מלך. מה אתה מדמה? הכל ברור, הכל גלוי. בכל נכסיה המוחשים ברוחניים, בבליטה חריפה המרוממת את הרוח וממלאתו חיים. כל הנכסים המוחשיים, מדינה, ארץ, רוחניים, תורה, קדושה, בבליטה חריפה מאוד של אור אלוקי המרוממת את הרוח ומלאתו חיים. ומה שאין צורך להרחיב ולפרט, זורח הוא מאליו. לכן בתורה שנכתב אין הרחבה לגבי העולם הבא. העולם הבא מוזכר בקיצור נמרץ, אבל לא פרקים שלמים, וגם בנביאים. למה? כי יש הרבה יותר עילאי מזה. אין צורך, אין צורך להרחיב ולפרט. זורח הוא מאליו. זה מובן מאליו. יש בכלל 200 מנה. אני מחפש עבודה. זה עבודה טובה, תרוויח 1,000 שקל לחודש, לשבוע. ומה עם המקום העבודה הזה? הזהב מתגלגל. החברה מרוויחה כל יום מיליונים. ומה איתי? מה אתה שואל שאלה? גם אתה תרוויח מיליונים.
כי אתה חלק של דבר גדול. אפשר להגיד שהעולם הבא של הכלל שאנחנו רואים הוא יותר גדול מעולם פרט, מעולם הבא של הפרט שאנחנו לא רואים. איך העולם הבא של הכלל שרואים הוא יותר גדול מעולם הפרט של הפרט שלא רואים? למה דווקא מה שמהמציאות הוא יותר גדול ממה שאנחנו לא יכולים לזהות במציאות? קודם כל הוא אומר שזה עמום וזה ברור, זה לא מה שאתה שואל. העולם הבא של הפרט, לא יודע מה זה, עמום. העולם הבא של הכלל הוא ברור, אנחנו חיינו שם. עכשיו, למה הוא יותר גדול? יותר גדול? כמו המשלים שאמרנו, צבא גדול, חברה כלכלית גדולה. בגלל שזה רוממות כל ההוויה. רוממות כל החיים. זה לא שהקדוש ברוך הוא מזמין אותנו אל עולם אחר, אלא הוא פה, והתהלכתי בתוככם. והייתי לכם אלוקים. אמרנו, מקדש, נבואה וכל. זה לאלה לאלה. לכן אין צור להרחיב לפחת. ומה שאין צור להרחיב, ולפחת זה הרי החור, ואלה. מתוך הכלל זורח לפרט, וההערה העליונה הכללית הזאת, חיים מוארים, מוארים באור אלוקי, נהנים מזיו השכינה. ההערה העליונה הכללית הזאת של האומה היא מתעלה לחיי נצח באלוהים עליון. היא לא רק בעולם הזה, היא גם בעולם הבא. כמו שאמרנו קודם, מה זה משנה עם גוף בלי גוף? זה פרט קטן, זה חיבור נצח עם ריבונו של עולם. ספר הכוזרי, הגוף עוזר לעבודת השם או מפריע? מפריע. אז איך יש יותר דבקות אלוקית? עם גוף או בלי גוף? בלי גוף. נו, מה שער לוכיח? שיש נצח. מה שחיים פה, שיר השירים, חיים לנצח. אחרי המוות, פשיטה. למה המוות יפסיק? התחתנת, עברת דירה. אז מתגרשים, מה זה קשור? בגלל שעברנו דירה, מתגרשים. ילד קטן, קטן קטן, יש לו חרדת נטישה. מעבירים אותו לחדר אחר. הוא אומר, זה מתחיל לחדר אחר, בסוף יזרוק אותי מן הבית. מעבירים אותו באותו חדר. מפינה לפינה. איך הוא יכול לדעת? איפה זה ייצר? אבל הוא ילד, אין טענו. אבל אנשים מתחתנים, אז מה? אם הם עוברים דירה, אז הם מתגרשים? מה זה קשור? אברהם, עוברים לדירה יותר גדולה, יותר נעים. אז מה שיש דביקות
שכנסת ישראל והקדוש ברוך הוא זה ייעצר בגלל ש... בגלל שמתים? ודאי לא. מה שיצור ההערה העליונה הכללית הזאת של האומה היא מתעלה לחיי נצח באלוהים עליון מעל כל גבול זמן ומקום. לא משנה מקום, ארץ ישראל, עולם הבא, עולם הזה, עולם אחר, זמן הזה, זמן אחר, זה לא משנה. בעוד חי העולמים ובשאיפת השלמות והיכולת המלאה לאין חקר, זה אור עצום, זה אור עם שלמות, שפע של שלמות, זה אור עם יכולת מלאה לאין חקר עד אין סוף. ועל ידה מתנוצצת גם ההזרחה של אותן האמיתיות הפרטיות הצפונות בגין זה אוצרות החוכמה העליונה, וגם העילוי הפרטי נכלל אותם אמיתיות הפרטיות שאני לא יודע מה הם. הם גנוזות, הם צפונות, בגין זה אוצרות החוכמה העליונה. ריבונו שלם יודע מה זה? אני לא יודע מה זה. עולם הבא של הפרט. אבל עולם הבא של הפרט הוא ניצוץ קטן של השלהבת העצומה, של הדבקות של האומה. וזה ראינו במו עינינו. לכן בתורה ובנביאים לא מדובר על העולם הבא בפירוש, אלא בקיצור נמרץ, חיים בני נימות נצח, ואת הנפש אדוני צרוע בצרוע חיים, כי אין צורך. זה לא הטיפשים שאומרים מה שלא כתוב בתורה, העולם הבא, זה בגלל שהתורה לא האמינה בעולם הבא. אחר כך באו היוונים, אפלטון דיבר על העולם הבא, אז החכמים למדו ממנו, במשנה, בגמרא, מדובר על העולם הבא. לא דובר על העולם הבא, כי דובר על פי מיליון. בבית זה לא נכון שלא דובר. כן דובר. אלא מתמצית בגמרא שיש כופר בעולם הבא, מסר סנדר פרק י' א', יש כופר בעולם הבא מן התורה. הוא מאמין שיש עולם הבא, אבל הוא לא מאמין שזה כתוב בתורה. הוא כופר. זה כתוב בתורה, אבל זה כתוב מתמצית. יש לנו יותר מזה. הנה בני היקר, אתה מתחתן, אני מביא לך מתנה, בית יפה. תודה רבה. הנה בני היקר, אתה מתחתן, אני מביא לך מתנה, כיסא. תודה רבה. איפה הכיסא?
בתוך הבית שאני נותן לך. אז זה בדיחה. ודאי אתה מביא לו בית, מביא לו כיסא. ואתה תחיל עכשיו, תראה, אני מביא לך כיסא. הכיסא מורכב מכמה חלקים, פלוס שולחן, פלוס מברשת שיניים, מספר הזיפים במשרד הזה. מה אתה אומר, תן לו בית. מה ברור שיש כיסא? לא צריך לדבר על זה. אלא אחר כך, בגלות, זה יתהפך. אתה אומר לי, תראה, בזמן שלמה המלך, האור האלוקי זורח בכל האומה. אני לא מבין מה אתה מדבר. אתה צודק, קשה לנו להבין. מה אתה אומר, מקדש, כהונה, מלכות, נבואה. ובכל זאת קשה לי להבין. כי לא ראיתי. אני מאמין לך. אבל לא ראיתי. אנחנו רבים. בני זוג. מה נעשה? תעשו שלום. אנחנו לא מצליחים. תגידו. אחרי החתונה אהבתם? כן. אז אפשר לחזור. תגידו, אחרי החתונה אהבתם? לא. אז אפשר להגיע. אבל ודאי יותר קשה מאשר לחזור. אבל יכול להיות, אחרי החתונה אהבתם? כן. תחזרו, אנחנו כבר לא זוכרים איך זה היה. יכול להיות. אנחנו כבר לא זוכרים. מה היה בימי שלמה. אנחנו כבר לא זוכרים מה זה בית מקדש. לא זוכרים מה זה נבואה. אז יש כל מיני הבלים, איך קוראים לזה? תנ"ך בגובה עיניים. כאילו הנביא הוא חבר שלך מהסניף. אתה לא יודע מה זה נביא. איך אמר הגאון מווילנה? אין לנו מושג מהמעיל של יהושע בן נון. יהושע בן נון אין מה לדבר. מהמעיל שלו. אתה לא יודע מה זה נביא. זה סתם בן אדם. השם מדבר אליו. סתם השם מדבר. אנחנו לא מבינים מה זה בית מקדש. נעלה לרבית, ננסה שם תפילת מנחה. אתה לא שכחת. כדי לא לשכוח, זה רק יחידי יחידים. זה הרב קוק. הרב קוק, שהוא מדבר על בית המקדש, הוא שם. גם על בית המקדש שהיה, וגם בית המקדש שיהיה. הוא שם. הוא מדבר על הנבואה, הוא שם. הוא לא נביא, אבל הוא יודע מה זה נבואה. הוא שם. אנחנו לא שם. אז אין לנו ברירה. אלא, מה שחכמים עשו. ואמרו, עולם הבא, עולם הבא, עולם הבא, עולם הבא. כי אם ידברו על מלכות דוד ושלמה, וזה סינית בשבילי. איך עולם הבא הוא לא סינית, הוא כלל אמון? מה? איך עולם הבא של הפרט הוא לא סינית כמו שהעולם הבא של המלכות? הוא גם סינית, אבל פחות סינית. אתה אומר, תשמע, מלכות דוד, זה קידוש השם גדול. כן, שמעתי הבוקר חדשות על הבחירות. הוא לא יודע על מה אתה מדבר. הוא רואה מה זה פוליטיקה.
ללכלוך, וזה... הוא לא יכול לעלות על הדעת. הוא לא יכול לעלות על הדעת שדוד היה אדם קדוש. אז יש לו דוד גובה עיניים. אבל לא קראת תהילים? התהילים, שכח. זה עוד יותר. זה סינית, זה סינית. זה יותר סינית. כי זה, לדבר על הדברים האלה של בית ראשון, זה מוכחש מהמציאות היום. אבל אם אני מדבר על עולם הבא של הפרט, זה לא מוכחש. אי אפשר להכחיש. אף אחד לא היה. כמו שאומר הראש, הרוצה לשקר, מרחיק עדותו. כמובן זה לא שקר. זה אמת למיטה. אבל אתה לא יכול להתווכח. אז אומרים לערבי, אם אתה תלך עם חגורת נפץ ותתפוצץ, תקבל שם 70 בתולעות, בלה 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 בלה. תוכיח שכן. תוכיח שלא. אז הוא מזכיר בספר הכוזרי. העולם הבא של המוסלמים, שזה עולם הבא מלא הנאות גשמיות, שפלות, אוכלים, שותים, 70 בתולות. רגע, 70 בתולות. ומה העולם הבא של אנשים? של אנשים? אישה זה לא בן אדם. שכח, זה לא בן אדם, לא. טוב. ברוך אתה השם שלא עשה אני גויה. גם העמום הזה הוא אמת. עדיף דבר גדול עמום מאשר דבר קטן. ברור. אתה מתחתן? לא. למה? נישואים זה עמום. ברווקות זה ברור. יש לי. החיים שלי, מסודר, הכל. ניסויים, מי יודע מה יקרה. זה לא נכון. דבר גדול עמום הוא עדיף על דבר קטן ברור. אבל פה זה לא הנושא. הנושא הוא שכיוון שהתרחקנו מאותה תקופה של הידי האלוקית, אז היו חכמים, היו חייבים לדבר עולם הבא של הפרט. הכל התמקד על הפרט, כי הכלל רקוב לגמרי. המדינה רקובה, הכל רקוב. זה לא כמו היום שיש קידוש השם, יש חילול השם, והרוב קידוש השם. אז היה הכל חילול השם. לכן הקדוש ברוך הוא חיכה, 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 בסוף חורבן. הכל חילול השם. זה הגיהנום? לא, חילול השם הכוונה מושחת. מה זה הגיהנום? זה לא הנושא שלו פה. אני מדבר על חילול השם שהיה בתקופת, סוף תקופת בית ראשון, סוף תקופת בית שני. שוחו דמים, אבל זה הרג, מדינה מושחתת לחלוטין. הכל היה מושחת. אז אתה יכול לקרוא לזה גיהנום. זה גיהנום. זה מחנה השמדה, גיהנום. הכל היה מושחת. הכל היה חילול השם. אז מה אתה רואה?
לכן אתה אומר, טוב, הפרט ישרוד. זה הכל. כל מי שיכול, יציל את נפשו. זה ראינו קודם. תלמידי חכמים הנבדלים, דווקא פיוט שורה 4, הנבדלים מטומאת המארצות. כוח שיחידים. עוד צדיק, עוד צדיק, עוד צדיק. צדיק במעשים שלו, וצדיק בשאיפה שלו. עולם הבא. שהוא עמום, לא ברור מה יהיה לו בעולם הבא, אבל ברור שיהיה עולם טוב. הוא לא יסבול, יהיה מלא אורה, מלא שמחה, מלא נחמה, זה ברור. איך? אנחנו לא יודעים. יראה לא יהיה לו גוף. אני לא יודע מה זה לחיות בלי גוף. טוב, עד כאן היום. בחסדי השם אמרנו, בכף ג' טבת, אין שיעור.